איתנו באולפן הרב עורך הדין דוקטור חיים שיין, שלום. שלום, שלום. אתה מגיע לכאן עם הספר העשירי שלך, איסורי משה על הנהגה וכפיות טובה, ובוא נתחיל עם מה שאתה החלטת, שהוא הפרק הראשון. אתה יודע, הספר הזה הוא נראה אקדמי, תורני, אבל אתה לא מסתיר כבר בהתחלה למי אתה מקדיש את הספר ומי מבחינתך הוא המנהיג המיוסר של היום. נכון, והאמת היא שהספר יצא בשבוע שעבר בעיתוי מאוד מיוחד שנתניהו מפסיק לכהן כראש ממשלה, והספר הזה למעשה מוקדש לבנימין נתניהו מתוך תחושה שנגרם לו עוול בלתי רגיל של חוסר הכרת הטוב וכפיות טובה על הדברים הנפלאים שהוא הביא למדינת ישראל. אפשר להסכים איתו, לא להסכים איתו, לבקר אותו, אפשר לא לבקר אותו, אבל אי אפשר להתעלם מהעובדה שהיו לו הישגים בלתי רגילים בשנות כהונתו. אבל הוא לא עשה את זה לעצמו. הוא הצליח להביא עליו כל כך הרבה שונים, שתי מפלגות ימין שולחות נגדו. באמת, התקשורת שכל כך נגדו, הוא לא יצר את זה לעצמו? הדברים שנתניהו עשה הם באמת דברים גדולים. למה יש אנשי ימין שהחליטו ללכת עם ממשלת שמאל וערבים? הדברים האלה התבררו. במידה רבה זה נובע מאיזושהי תחושה של מגלומניה אישית, ואולי גם חיסול חשבונות. אבל זאת לא הנקודה, זה בכלל לא מעניין. מה שמעניין הוא נקודת השיפוט של ההיסטוריה. מנהיגים אמיתיים, כוכב הצפון שלהם הוא ההיסטוריה. מה שיכתבו עליהם בספרי ההיסטוריה בעוד שנים, ולא כותרות העיתונים של השמאל, היום או מחר. ואני חושב שבספרי ההיסטוריה לנתניהו יהיה מקום נכבד, ולכל אלה ששיסו בו וביזו אותו לא יהיו אפילו הערות שוליים. אבל אם יכולת לחזור אחור בזמן, לא היית מציע לו, ואנחנו יודעים שאתה די מקורב לבלפור, לא היית יכול להציע לו, תטפח את הקשרים שלך עם המנהיגים האחרים. אל תעיף כל מי שגודל בליכוד ופתאום אולי מאיים להיות היורה שלך. תראה, אני לא מומחה לאינטליגנציה רגשית, והשאלה אם אנשים נפגעו או לא נפגעו היא שאלה מאוד מרתקת ברמה הפסיכולוגית. יכול להיות שנתניהו היה צריך לקרב וכו' וכו', אבל אנחנו יודעים שפוליטיקה זה דבר שיש בו, איך אמר ז'בוטינסקי, גאון ונדיב ואכזר. לאנשים רכרוכיים אין מקום בפוליטיקה, אבל אני אומר שוב, המטרה של הספר הזה היא לבוא ולהראות שנתניהו לא היה המנהיג הגדול בהיסטוריה היהודית שנהגו כלפיו בכפיות טובה. עיקר הספר הזה עוסק במסעו של משה רבנו לאורך 40 שנה במדבר, ומה הישראלים עשו לו 40 שנה. תכף נגיע למשה רבנו, רק בואו נסיים עם ההקדמה הזאת על נתניהו. אתה בקשר עם ראש הממשלה לשעבר, מה התחושה בבלפור היום? אני לא מאנשי בלפור, אני לא מבקר בבלפור. אני מתאר לעצמי שראש הממשלה הוא נחוש, הוא מבין את הסכנות שמדינת ישראל עומדת בפניהם, הוא לא יישבר, לא ימוטטו אותו, ואני מקווה שהוא יעמוד בראש הליכוד עד שהממשלה הזאת תוחלף. אתה יודע, ממשה עד משה לא קם כמשה, אתה לא נרתע מההשוואה לדמות התנכית? ההשוואה היא לא לדמות התנכית, ההשוואה היא למשברים ולקשיים שעוברים מנהיגים של עם ישראל. ואתה רואה את זה לאורך ההיסטוריה, גם הישנה וגם החדשה, מה שעשו לבן גוריון, מה שעשו למנחם בגין, מה שעשו בשנים האחרונות לבנימין נתניהו, זה פשוט חוזר על עצמו. ולכן אני כתבתי את הספר כדי להראות כמה קשה וכמה מייסר להיות מנהיג של ישראלים, כשכל אחד משוכנע שהוא בן של מלך, וכשכל אחד משוכנע שהוא בן של מלך, זה עם שקשה מאוד להנהיג אותו. טוב, אז אחרי שעברנו את קשיות העורף, אולי את התגדיר הזה של רק נכון. לא ביבי, מה היה למשה רבנו? כמה היינו קשים איתו? קשים מאוד. עד כדי כך שלערכתי, משה רבנו לא רצה שידעו איפה הוא יקבר, שלא יטרידו אותו אחרי המוות. 40 שנה במדבר, מתעוננים, מתלוננים, רוצים לחזור למצרים, זוכרים את הדגים ואת הכישויים ואת הבצלים, כאילו שבמצרים הם קיבלו ארוחות גורמה. תראה מה עשו לו עם מעניין של קורח, מה עשו לו בפרשת המרגלים, מה קרה במקרה של העגל. אפילו יש שלב מסוים שמשה רבנו מפחד שיסכלו אותו. זאת אומרת שמשה רבנו עבר
משימות קשות ביותר. אבל זה עם שהיה צריך לעשות לו טרנספורמציה מעם של עבדים לעם של עובד אלוהים שנכנס לארץ. זה תהליך לא פשוט. התהליך היה מאוד לא פשוט, הוא אפילו היה מהיר באופן מדהים. זה קרה כמעט תוך שבוע. מה שקרה, משה רבנו שכנע את הישראלים שכל אחד מהם הוא בן של מלך. והישראלים במהירות צי השתכנעו, וכשאתה צריך 40 שנה להוביל במדבר ציבור שכל אחד משוכנע שהוא בן של מלך, וכל אחד אחר למה מי הוא, אז קשה מאוד להנהיג, ולכן משה היה צריך לעמוד בכל המטלות האלה. אין לי ספק שהיה קשה לו. משה ויתר על החיים הפרטיים שלו, משה ויתר על המשפחה שלו. עד כדי כך זה הגיע למצב כזה שהנכד של משה היה כהן לעבודה זרה. בסוף ספר שופטים זה מופיע. רק לאחרונה, הרי בפרשת השבוע, פרשת חוקת, קראנו על העונש שמשה לא ייכנס לארץ. זה עונש או שהוא פשוט לא מתאים? הוא היה מתאים לשלבים האלה של ה-40 שנה של ההתפתחות של בני ישראל, ולאחר מכן, לא רק שעשו לו את המוות, הוא פשוט אולי לא התאים לכניסה לארץ. גם אם בן אדם לא מתאים, וגם אם הציבור או מישהו אחר חושב שהוא צריך לסיים את תפקידו, יש דרך נאותה לעשות את זה. נראה לי חזרת לנתניהו. לא רק לנתניהו, זה גם קרה אצל משה רבנו. אני אומר, לא היה צריך להתייחס לזה בממד של הנישה. נכון שבארץ ישראל המנהיגות של משה רבנו כבר לא הייתה מתאימה. בארץ ישראל צריך לדבר אל האנשים, אי אפשר להקוד בהם עם מתה. אבל יש גם דרך שבו אדם מסיים את שליחותו, ואני חושב שכלפי משה הייתה מידה רבה של כפיות טובה לכל אורך המסע במדבר. כי משה רבנו באמת היה המנהיג הגדול ביותר שהיה לעם ישראל, ואולי גם מנהיג של העולם כולו. לסיום, אנחנו רואים שבספר הזה, הפרק הראשון, כפי שאמרנו, מוקדש לבנימין נתניהו, הנהגה וחזון, לאחר מכן אתה עובר למשה רבנו מבחינתך, אבל אתה רוצה שכן נחשוב כל הזמן גם על נתניהו במהלך קריאת הספר? לא. אני רוצה שנחשוב על זה, שאם אנחנו רוצים שאנשים טובים יבואו להנהיג אותנו, אנחנו צריכים לתת כבוד לאותם אנשים, אנחנו צריכים לדעת להעריך אותם ולהוקיר אותם. כי בסיטואציה שבה מחסלים מנהיגים באמצעות כותרות בעיתונים, באמצעות תפירת תיקים, אנשים טובים לא יבואו לפוליטיקה. ובמדינת ישראל זה עניין קיומי. אם לא תהיה לנו הנהגה טובה, יש חשש מאוד לעתיד שלנו בארץ הזאת שחזרנו אליה אחרי 2,000 שנה של תפילות ורחמים. טוב, אז לסיום, מה אתה מאחל לראש הממשלה שלנו, נפתלי בנט? אני מאחל לנפתלי בנט שתהיה לו הצלחה גדולה בכל מה שהוא עושה, ובלבד שכהונתו תהיה קצרה. טוב, הרב עורך הדין דוקטור חיים שיין, מחבר הספר ייסורי משה על הנהגה וכפיות טובה, הספר העשירי שלך, יש עוד ספרים בקנה? בעזרת השם, בינתיים זה עשירי. טוב, תודה רבה. תודה לך.